אני רואה את הסמוקר, אני בא לראות בסמוקר. פתאום החרא הזה קופץ עם הפינה. Hold up, gonna heal. טוב, מה עם הטנק? אין טנק. כנראה שאין טנק. אבל לא. Pipe bomb! איזה בזבוז. אף אחד בכלל לא הגיע למקום. Look here. מה זה? burning station. לא! יו, אני לא סובל אותך. אני לא סובל את שאתה עושה את זה. איתמר, יש עליי ג'קי. יש עליי ג'קי. יש עליי ג'קי. לא! לא! רגע, אמיר, אתה בורח ממני אבל. איפה זה, אמיר? אני מת, עזוב אותי. לא קיים במשחק הזה. החרא הזה ירק עליי, נו באמת, אני לא רואה כלום. הוא חי! I owe you one. לא! פארקוץ' שחקן יותר טוב ממך. I missed. סרבק. לאן אתה הולך? אני בינתיים מפוצץ את עצמי. למה אין לך לטפס? נו, זוזי! איתמר, הם באים מאחורינו. תצמד לקיר בבקשה. הוא סמק. נכון, הם באים מאחורינו. Ammo here. אוי, לא, איפה הוא בא? Reloading! איתמר, בוא נהיה ביחד. אני מה זה מפחד מהג'קי, תעשה לי טוב. לא, הוא אוהב אותך מאוד בזמן האחרון. סמק, איך נפלתי לפה? Molotov here. אני רואה את הטנק נותן סטירה לקוט ואת ה... בוא מהר לפה. בוא מהר לפה, נו. בוא כבר. איפה אתה? וואי, רגע אותי, אני רואה את הטנק נותן סטירה לקוט ובזמן שהוא עף אחורה, ג'אנקי קופץ עליו. Laser sights here. יואו, למטה, אני לבד. איפה אתה? למה לבד? אני פה. Hey, watch out! תראה, אתם עוזרים לקוץ'. Fire coming! וואלה, שילוב מעניין מה שעשינו פה. אני זרקתי את החומצה הזאת, אני זרקתי את הרוק הזה של הבומר ואתה זרקת את ה... I'm down. זה לא יעזור. קוץ', הוא סורי. שתלך לעזור לו. לא. אתה תשאר פה. הגעתי לסולם. קוץ', אנחנו נזכור אותך לאט. אנחנו נזכור אותך. תזכור. עוד אחד? מה, הרכבת לא מתכוונת לבוא, אמיר, אני חייב לעוף לזה, לסיור. הרכבת תבוא אחרי זה. פלה. לא נכון. העמוד הפריע. רגע, איפה אתה? Can't do this on my own. Give me some help.
תרימי אותו, תרימי, אני אחפה עליכם. שתי וואי, טנקים? שתי טנקים. אוי ואבוי, עם אחד אנחנו לא מסתדרים. Fire's coming. Weapons over here. I'm gonna heal. לא! Alright, now I'm back. וואו! Kill it, man. Kill it. לא! יו אלוהים, צלח לי האחרה הזה. אוי! בן כלב! Reloading. אמיר, help me. We don't have time אמא for שלה this. Get שתמות. up. נו נו נו. Charger. Nice. אוי לא. Charger. תרפא את עצמך. Heal it. מאיפה הוא בא? שיט! הרכבת, איתמר, בוא. Pipe bomb out. רפא את עצמך. עוד למטה! זה היה כן. יא אלוהים, זה היה משחק. בן זונה, בואנה, הטנק כזה כשהוא זורק עליך את האבן הזאת, אם אתה לא נמצא מאחורי בתוך בונקר, הוא פוגע בך. זה בסדר, גם אני שאני משחק הוא פתאום. נכון, יש את הקטע הזה שהוא זורק עליך את האבן ואתה משתגע, אתה מאחורי קיר. I am the shadow טוב, and the smoke. יאללה, היה לי כיף לשחק. I am the ghost. אני אלך לאכול משהו והראשון. יאללה, ביי, תמר. טוב, יאללה, ביי. ביי. ביי.